מרק צוקרברג אומר שבעולם שמשתנה מהר, האסטרטגיה שמבטיחה כישלון היא לא לקחת סיכונים. ומרק צוקרברג בהחלט אחד שלוקח סיכונים, ואנחנו נמצאים בתקופה שמשתנה עוד יותר מהר מאז שהוא אמר את המשפט הזה. רק אתם אחראים על השינויים בעסק שלכם, כי אתם הבעלים, אתם המנטורים, אתם אנשי החזון. מה אתם מצפים, שהרואה חשבון שלכם יגיד לכם מתי לשנות? אתם מחכים שהעובדים שלכם יגידו לכם מתי לשנות? אנחנו נמצאים בעולם שמשתנה מאוד מאוד מהר, תוכניות אסטרטגיות שנכתבו ב-2020 בכלל לא רלוונטיות, ואנחנו נמצאים בעולם שכל הזמן צריך לקחת סיכונים. אני פוגש עוד ועוד בעלי עסקים שאומרים, אני לא רוצה לקחת סיכונים, אני מאוד מאוד שמרני. האמת שאפילו אתמול ראיינתי את רונן ניסנבאום, מנכ"ל רשת מלונות דן, והוא סיפר לי איך במשך 70 שנה הרשת כולה התפארה בזה שהיא רשת מאוד שמרנית ופתחה 13 סניפים ב-70 שנה, ואילו מאז שהוא הגיע לתפקיד, בתוך שנים בודדות הוא כבר פתח 5 סניפים נוספים. חברים, אנחנו חיים בעולם הקטי, עולם מאוד מאוד מהיר. אם אתם לא תקבלו החלטות מהירות ותפחדו לקחת סיכונים, אתם תישארו אי שם מאחור. אחד הדברים היפים שרונן אמר, אומר, תשמע, אני לוקח הרבה סיכונים, ולפעמים לא הכל מבוסס על נתונים, אפילו שאני עובד בהכל עם ניתוחים ועם סטטיסטיקות ועם ייעוצים. הוא אומר, אבל אני דואג שמתוך 10 החלטות שקיבלתי, לפחות 8 יהיו מוצלחות והכל בסדר. מנהל טוב לוקח בחשבון כישלונות ולא מפחד מהם, וכך הוא מתקדם. אז אני לא יודע למי אתם רוצים לשמוע, לי, לרונן ניסנבאום או למרק צוקרברג, אבל בטח שאם לא תיקחו סיכונים, לא תתקדמו, כי זה העולם שלנו היום. אז חברים, היום בבוקר החלטתי להקדיש לכם שיעור קצר, לכו לראות איך אתם לוקחים סיכונים, לא מפחדים להתחייב, לא מפחדים לעשות שינויים, אז אתם תצליחו הרבה יותר מהתחרות שלכם. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.